שמע, אתה לא שומר בי טוב, אתה צריך להיות ליד הקופסאות, איפה שלא רואים אותך. נהיה בצד, וניגע אחד בשני, ולא יראו אותנו. יום אחד. לא, אתה הומו. לא, אתה הומו. אתה הומו. אתה הומו. אתה יכול בתחת. לא, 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 אתה הומו. אתה הומו, מסכן. אבא שלך הומו. אתה יודע מה עשיתי לעצמו? ילד אוכל בתחת, ילד מסכן. בוא נסתכל איזה קול של מעשן סיגרים כבדים כאילו. לפחות אני לא דוחף סיגרן קובאני. מה זה עושה לי שורף בתחת, אני לא עושה את זה. אתה מאפר לעצמך בתות היום. אין לי טוטה, יש לי בולבול גדול. ולמה אתה בכלל חושב שאני הומו? אני ממש גברי אחי. אם תהיה בחדר שלי... לא סתם, כי אתה סתם מדבר ככה כמו זה אוכל בתחת. רוב הקירות שלי הם זה, הם שחורים, כאילו, כי אני פריק מגניב כזה. ויש לי כזה פוסטרים של להקות רוק כאילו. ויש לי גם פוסטר אחד של בולבול גדול. של להקות דילדואים. אבל הוא על הוא על הקיר הוורוד כאילו. ששם אני ישן ונוגע בעצמי, סליחה שאמרתי את זה בקול. אתמול הייתי באגן חיות, כאילו, ואיפה שהג'ירפות, אז בא איזה ג'ירף, איזה אחד בא, והוא בא מאחורה, תוקע אותי, וזה, אני צועק לו, הוא אנס אותך, זיין אותך, ואהבת את זה יום. ואז פתאום עמד לו, ויצא לי מהפה, כאילו. וזה שם, ליד הדוכן של הדילדואים, כאילו. מעשן אחד. מעשן מה אחד. ילד? מה? מה אתה עושה היום בערב? פותח סתם, איתי לא, מסע, מה אתה? לא קצת באמת. סתם, בתור ידידים. שמע, אני אבוא עם החולצת רשת שלי, השחורה, ורואים לי את הפצמות. אוי, אני אוהב את עצמי. קיצור, ככה נשמע דבר. חיקוי פנסונה! מה אתה אומר? מה שצריך. אני אהבתי לדחוף אצבע, ואני על תוצאה פה. כאן דוד. גו. כאן דוד משדר אליכם מפינת הדילדואים. דוד גר באשקלון, כל פעם שיש אזעקה, צבע אדום, הוא מכוון את התחת לשמיים, ומקווה שהקסאם ינחת לו בדיוק בראש לתחת. שתוק את הפה שלך, אני מעשן. חתיך. סקסי. מה אצבע? טוב, אני אהבתי כאילו, לדחוף אצבע במקום אחר, כי פה אני עושה את זה כל הזמן, כאילו, אני עושה את זה. דוד ההומו, הבן זונה.